לנצל את ההזדמנות והאפשרות להודות ללילה על מפגשים בלתי נשכחים ומאוד מאוד טרנספורמציונים שאני זכיתי לליווי מצד שלה. אני מדברת היום על נוירו קואוצ'ינג, נוירו יוגה. זו שיטה שהיא מאוד עמוקה, מאוד מהפכנית, אני הייתי אומרת, בגלל העומק ובגלל הרכב שלה, של כל הידע וניסיון וגם מידע, אני חושבת, אני מרגישה מיידית שיורדת עלינו תוך כדי המפגש עצמו. אני רוצה לומר שאם אתם מרגישים מבפנים קריאה ויש הרגשה שלילה היא המאסטרית ויכולה ללוות אתכם ולא לעזור, ללוות בתהליך הפנימי שהלב או הנשמה קוראת קריאה כזו מבפנים, לכל זה, כי זה שווה, בגלל שלילה היא באמת מסתרית ובגלל שהיא מעבירה את כל מה שהיא יודעת בלי לחסוך אפילו גרגיר אחד ממה שיש לה, בצורה מאוד אקולוגית הייתי אומרת, כן, מאוד שומרת על גבולות הפרט ואפילו הייתי אומרת שלמות של הנשמה. ממש ממליצה מכל הלב ומהנפש שלי. תודה רבה, ושיהיו לנו טרנספורמציות מאוזנות. נמסטה.